נציבי יום, מזל בת מרים, רפואה שלמה. לעילוי נשמת ולדיסלב בן אמה, תהא נפשו צרורה בצרור החיים. לעילוי נשמת אילנית אשגרו בת ינטפורק, מנוחתה עדן. בלי תפילה לא מקבלים כלום, טוז. ותיטב לאדוני מישור פר מקרין מפריס. לאחר האכילה מעץ הדעת הקריב אדם הראשון קורבן לכפר על חטאו, וזכה לסליחה של הקדוש ברוך הוא, שנאמר בתהילים ס"ט ל. ותיטב לאדוני מישור פר מקרין מפריס. מה המשמעות מקרין מפריס? שור שקרנותיו קדמו לפרסותיו. בדרך כלל השור נולד בעל פרסות, לאחר מכן מתבגר, גדלות הקרניים. אך שור שהקריב אדם הראשון, קרנותיו קדמו לפרסותיו. כיצד? נביא דוגמה. יש מערת אנטיפין, אחד מפלאי העולם. עלייה וקוץ בה. לפני הכניסה מראים לבקרים סרט דמיוני, שבו מדגימים איך נוצרה במרכאות המערה הזו. והם אומרים ככה, בתחילה היו במקום ים, ובו דגים. מתו הדגים. הצטברה בקרקעית הים שכבת עצמות. הם הפכו לגיר, מחמת לחץ של אוויר שבא מפנים כדור הארץ, נוצר הר שעשוי מאבן גיר. בירידת הגשם נמס הגיר, ונוצרו מערות בתוך ההר. וכאשר הוסיפו הגשמים לרדת, המשיכו לחלחל לתוך ההר וגררו עמם גיר מדפנות המערה עד שנוצרו הנטיפים. ישבו מגלי המערה וחישבו, מאז גילוי המערה בשנת תשכ"ח עד שנה זו חלפו למעלה מ50 שנה, בהם התקדם הנטיף בסנטימטר אחד. אז אם נחשב את התהליך מאז היות הדגים בים ועד היום, נגיע ל11 מיליון שנה, שעל פי חשבונם זה הוכחה לגיל העולם. כל זה לפי הסיפור הדמיוני שחרטטו. החישוב הזה הוא כמובן מוטעה מעיקרו, שכן אנחנו יודעים את גיל העולם מפיו של הקדוש ברוך הוא, ועדויות מאדם הראשון התורה מונה מי חי וכמה ומי אחריו וכמה עד היום. בעולם קיים 5,700 וכו'. המקור של הטעות נעוץ בכך שהם לא יודעים שמעשה בראשית לצביונן נבראו. כך כתוב בראש השנה י"א א'. כלומר, מעשה בראשית נוצר מוכן. הוא לא התחיל עם שתילים רכים שהפכו לעצים. העצים נבראו כבר בקומתן, גן עדן היה מוכן, עם הפירות, עם הכל, לא צריך להמתין, לא צריך לחכות. אדם הראשון נברא כבן 20, הוא לא היה תינוק בעריסה, והקדוש ברוך הוא חיכה עד שהוא ידבר איתו, שהוא דיבר איתו בעריסה. אז גם מערת הנטיפים נבראה עם הנטיפים בתוכה, והם לא נוצרו כך במהלך השנים, כמו שמחרטטים, וקוראים לזה סטלקטיטים וסטלגמיטים. יא בביי, זה שם שלהם, הם החליטו. אף בעלי החיים נבראו באותו אופן. השור הוא לא נוצר מעגל קטן שהלך והתבגר עד שגדלו הקרניים.
אלא הוא נברא ישר עם קרניים. לכן הקרניים נבראו לפני הפרסות, משום שהשור מאיפה יצא? מאיפה? מהאדמה. ולכן מי יצא ראשון? הקרניים. ואחרי זה האוזניים וכל הראש. עד שבסוף יצא השור כולו עם פרסות אחרונות. ולכן זה מה שאמר אדם הראשון. הקרבתי שור שקרנותיו קדמו לפרסותיו. כדי לומר עד כמה גדול כוחו של הקדוש ברוך הוא לסבול אותי, שאפילו לאחר שחטאתי הוא ממשיך להזריח עליי את השמש. והוא פתח ואמר, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך באמונתך בלילות. גם אדם הראשון לא נולד תינוק, נוצר שלם, מוכן, שיניים, זקן, פאות. הוא גילה סביבו עולם מושלם, הר עם נטיפים ושור בעל קרניים. השור שהקריב אדם הראשון הוא השור הראשון שנוצר בעולם, והקדימו קרנותיו לפני פרסותיו. והנה, לו יצויר שתערך מכירה פומבית לשור הראשון שנברא בבריאת העולם, אין ספק שמחירו יעמיד למיליוני דולרים. ואם יבוא אדם יקנה אותו בכסף מלא, ולאחר מכן יכריז, הרי אני מקריב את הבהמה הזו שקניתי לכבוד השם יתברך, לאיזה גדלות עצומה הוא יגיע. הוא יזכה לתת לקדוש ברוך הוא את הבהמה המובחרת ביותר, שהיא שורש וראשית לכל השברים שבעולם כולו. ובכל זאת, אומר דוד מלכנו, התפילה שאנחנו יכולים להתפלל תיטב לפני אדוני יותר מהקרבת שור מקרין מפריס. התפילה היא גדולה לאין ערוך מהקרבת בהמה זו. מפה רואים מה זה ערך של התפילה. ותיטב לשם יותר משור מקרין מפריס. ואנחנו הולכים עוד מעט להתפלל, וזה שווה יותר מעשרות או מאות מיליונים של השור הראשון שקריב אדם הראשון. הזוהר הקדוש אומר, כל בוקר יוצא אדם מפתח ביתו ובדרכו לבית הכנסת, מלאכי השרת מקבלים פניו, רוקדים לפניו ואומרים, הבו יקרא לדיוקנא דמלכא, תנו כבוד לדיוקן של המלך. וזה לשון הזוהר הקדוש. ונפקין עימי מתרעא דביתא, ואוספי לכלבי כנישתא, ומחרזי קמא. הבו יקרא לדיוקנא דמלכא קדישא, הבו יקרא לברי דמלכא, לפרצוף היקרא דמלכא, רוחה קדישא שרי עליהם. ואחריז ואמר, ישראל אשר בך יתפאר. הקדוש ברוך הוא בפמליה של מעלה, כולם ששים ושמחים, מכל מילה תפילה יוצאת מפיו של יהודי. כל אחד נחשב אצל הקדוש ברוך הוא בן יחיד. ומזה אומר החפץ חיים זכר צדיק וברכה, צריך שתדמענה עינינו דמעות של התרגשות. הקדוש ברוך הוא שמח עם התפילה שלנו, מלאכי השרת שמחים עם התפילה שלנו. כל תפילה בכוונה בוקעת חלונות רקיע, פותחת שערי שמיים. כל ברכה בכוונה שווה מיליונים. אם נשכיל להעריך נכון את הערך של כל תפילה, יהיה לנו קל לקום בבוקר, להתגבר כארי, ללכת לבית הכנסת ולהתפלל. לאף אחד אין ביטוח שיקום בבוקר חי ובריא. ואם הקדוש ברוך הוא עשה עמנו חסד ונתן לנו שוב את החיים במתנה, נחלץ חושים ללכת לבית הכנסת בהתלהבות ובשמחה, ולנצל את המתנה הנפלאה שנתן לנו השם יתברך.
יש לנו את היכולת להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא ברום השמיים לפניו. והוא מאזין לתפילותינו באהבה וברצון. רבי יחזקאל אברמסקי, זכר צדיק ברכה, היה אומר, כמה בני אדם הנמצאים בבתי חולים וכדומה היו מוכנים לשלם עבור האפשרות ללכת בכל בוקר לבית הכנסת לתפילה. אבל לצערם הם מוגבלים ואינם יכולים. אבל מי שכן יכול, מי שהקדוש ברוך הוא נתן לו מתנת חיים ובריאות, ויכול ללכת לבית הכנסת בלי אישור של רופאים, בלי תרופות, בלי כיסא גלגלים, כמה עליו לשמוח על כך, לנצל ולא לפספס ולו פעם אחת. משל לכך היה אומר החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, יהודי נתפס בעבירה חמורה, עומד למשפט, מאסר עולם, כל ימיו מוטל בצינוק תחוב, לא יראה אור שמש, לא משפחה ולא ידידים, עונש נורא והיום. מה הדרך היחידה לביטול העונש? לפנות בטרם תחילת ביצוע גזר הדין למלך בעצמו, ליפול לפני רגליו, להתחנן לבטל רוע גזרה. אבל איך הוא יכול לפגוש אותו? איך יהודי פשוט יכול להגיע מעיר מרוחקת עד עיר הבירה, לעבור מסלול מכשולים, להגיע למלך בעוד פרק זמן קצר לפני ביצוע הגזר דין? אבל המלך מלך חסד היה נוהג מדי פעם לפשוט את בגדי המלכות ולהתלבש כאחד מפשוטי העם וללכת בקצווי הממלכה לשמוע מה דעת הבריות על המלך והנהגותיו, מה חסר להם ומה לשפר להם. והנה נזדמן בדיוק באותו זמן שהמתין היהודי לביצוע גזר דינו, הגיע המלך המחופש לעירו, ולא עוד אלא בא לתאכסן מספר ימים דווקא בביתו. כמובן שהוא חשב שזה ארחי פרחי, והריח אותו ככל אדם ושילח אותו בכבוד. וכאשר נודע לו לאחר מכן שמדובר היה במלך בכבודו ועצמו, מרת שערות ראשו בצבא, מה לא עשיתי כדי להגיע לפגישה של דקות ספורות עם המלך, והמתנתי לכך בכיליון עיניים ודאבון נפש, והנה הוא אצלי בבית ימים מספר ואנוכי לא ידעתי. החמצתי את ההזדמנות האחת והיחידה. אדם אינו יודע ולא יכול לדעת באיזה דרגת קרבה לקדוש ברוך הוא יהיה לאחר 120 שנה. מי לא רוצה להיות בקרבתו? קרבת אלוהים זה טוב, לי טוב. זה כל האדם, זה כל אחד יכול להבין. בסופו של דבר חיי העולם הזה מסתיימים בנקודה כלשהי, והתענוג הנצחי לשבת בצילו של הקדוש ברוך הוא ליהנות מזיו שכינתו. אבל בעולם הזה עכשיו יש הזדמנות לכל אחד לפגוש את הקדוש ברוך הוא. לא רק לפגוש, אלא להיות איתו בקשר קבוע. כשאדם לומד ומתפלל, הקדוש ברוך הוא נמצא עמו, קרוב הוא, קרוב אליו, קרוב אדוני לכל קוראיו. כשאדם יגיע לעולם העליון יזדקק לחנינה כדי לזכות להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. אבל אתה יכול כאן ועכשיו, בלי טובות, להיות מקושר ומקורב לריבונו של עולם. זה תלוי בך, אתה רוצה להיות קרוב או לא, על ידי עמל התורה בכוונת התפילה. לכן אני לא רוצה לתעכב יותר, אני רוצה להיות קרוב, ואני הולך להתפלל עכשיו, ואני שמח שהשבת באה ונהיה עם הקדוש ברוך הוא, ושכינתה תשרה עלינו בעזרת השם בנשמה יתרה, וישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. מקדשם מקדשם מקדשם
מקדשי שביעי שבת, עם מקדשי שביעי שבת, שבות שלום. פרשת בעלותך. בעלותך את הנרות, הנשמות שלנו זה נרות. נר השם נשמת אדם, צריך לעלות את הנשמות. קודשבס. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים דאורייתא, בשמחה דאורייתא, רבי חנניה אומר, שאומר